שלום, ברוכים הבאים לתוכנית לחיות עם הזמן. היום יש לנו איתנו אורח ונושא מיוחד, הקשור גם לתקופה הבאה עלינו לטובה. אנחנו מתקרבים לתקופת סוף השנה לקראת החגים, והיא תקופה של בדק הבית. בדק הבית במיוחד בנושאים היהודיים, ידוע מפורסם הנוהג של בדיקת תפילין ומזוזות לקראת הימים הנוראים. אז זו ההזדמנות ללמוד בתקופה זו, ללמוד מקרוב מהו הנושא של תפילין ומזוזות, ומדוע הצורך לבדוק והמודעות שיש בהרבה משפחות לבדוק מזוזות, במיוחד בזמנים שלא הכל חלק. אז יש לנו איתנו כאמור אורח, הרב ירמוש. תודה שאתה נמצא כאן איתנו היום. היית שנה שעברה איתנו על תוכנית של שופר, היצור השופר וסוגי שופרות, תוכנית שקיבלנו מכם הרבה תגובות. והיום נשוחח על התפילין, ואם נספיק גם על המזוזות, או שבוע הבא נרחיב על המזוזות. ובכן, כל ילד יהודי כשמגיע לגיל בר מצווה צובר רכוש יהודי. זה לא רק רכוש שהוא זקוק לאותו יום של הבר מצווה והעלייה לתורה, אלא זה רכוש שלו החל מיום זה עד 120. אני תמיד אומר להורים ששואלים אם אפשר לקחת בהשאלה זוג תפילין, או אולי קיים בבית הכנסת זוג תפילין. ואני עונה על כך שלחופה החתן הולך ומכין טבעת משלו לתת לכלה. הוא לא לוקח בהשאלה מהבן דוד טבעת. בחופה, החל מהחופה, צברה הכלה רכוש, חוץ מהבעל, גם טבעת. החל מיום הבר מצווה, בו חל על הנער עול מצוות, הוא צובר גם רכוש במובן הזה של תפילין. תפילין של ראש ותפילין של יד. אז אנחנו נשמע מהרב ירמוש, נרשה לך לדבר באנגלית בתוכנית שכולה עברית, ונשוחח ונבין מה יש כאן, מה אנחנו מחזיקים ביד. אז תודה שאתה איתנו, בבקשה. So Tfilin that we see here, they're shachor, black. It didn't start off black. Tfilin starts off the or. This is or shel shor. זה לא פלסטיק. זה לא פלסטיק. זה or shel shor מהneck. העורף של הצוואר והעורף של השור. And it's flat. העורף. And it's flat. Now, there are two types of tefillin. There's tefillin shel yad and tefillin shel rosh. The difference between them are, if you look inside here, in the tefillin shel yad, there's only one hole. One single hole. In the tefillin shel rosh, there are 4 parts. So it's more difficult to make the tefillin of the head than the tefillin of the hand, since it has 4 separate parts. Now the halacha is that each separate part has to have its own section. As you see here, it's total. Yes. אז ההבדל הוא רק בעיבוד הסופי, אבל החומר ותהליך היצירה אותו תהליך. אותו תהליך. רק בתהליך, ביצור הסופי, כאן יש תא אחד, בתוכו תיכנס מגילת קלף. Right. וכאן יש 4 תאים נפרדים. כשכתוב לתותפות, is על הראש, והיו לתותפות, זה 4. לתותפות בין עיניך, לתותפות, לשון רבים. Right. תותפות, זה כמו שרש"י אומר, זה 2 מול 2. 2 כפול 2. וכל אחת מאלו היא יחידה בפני עצמה שמחוברת יחד. לא מחוברת. אם מחוברת זה שאלה, אם צריך. They have to be separate, but together. אז זה יחידה אחת שפוצלה ל4 יחידות, ל4 תאים. If you look, you see 4 totally separate. It has to be that you see separate walls, separate everything. So there's separate walls for each one of them. So it starts off as a flat. They then press it down,
and they make 4 separate sections. So you see the 4 separate sections start right away. You can see 4 totally separate sections. They put in metal bars in each one to hold it. אז זה מתיחה של האור בעצם. Yeah. אז זה צריך שיהיה אור מאוד גס Now the שיוכלו problem is, למתוח. right, so now, there, look, you have to realize, tefillin like this cost the head and the hand, rosh v'yad, cost $1,000. לזוג תפילין. The zug tefillin. So you can imagine this is the more expensive one, the head, is about $600. ושיש כאן הרבה עבודה. But, it's okay. But they wouldn't give me this, so why do I have this? Because this is not kosher. What made this one not kosher? עדיין זה עוד לא הגיע להיות תפילין מוכנות וזה כבר לא כשר. Right. מה מצאתם שלא כשר? You see, if you look, if you won't be able to see, maybe on the video, but you will be able to see. If you look, you see there's 2 holes. One over here and one over here. זאת אומרת, כאשר עשו את המתיחה של האור, אז אין מודד עד כמה למתוח. That's right. ונוצר מהמתיחה, נוצר קרע So if קטן. there's 1 hole, it's kosher still. If there's 2 holes, it's not kosher. So now if I finish it to this, I will never know whether I had a hole or not. So im ze lo yirat shemayim, he'll sell it because it's money. אז אם האדם המייצר הוא לא אדם אמין, אז הוא יצבע את זה בשחור, No, he finished it up like this, and you'll ואיש לא יודע מה קורה בפנים בתהליך הייצור. אז הפיקוח על הכשרות של התפילין צריך להתחיל כבר מהחומר גלם, מהאור והמתיחה שלו. הבנתי. Okay, so the first step, okay, so you see how it starts. Second step is they're squeezing it together with pressure. 100 psi, if you know, per square inch, it gets pushed together slowly but surely. So first stage like this, they then squeeze this together with a pressure until it begins to look like this. This again is cracked in some places, so therefore it's not kosher. They then push it even further, and now you got this. So you see how it still has the bumps, it still has thing, but they're getting closer together, until finally we have closer like this, and then they cut it down. And you see, still there is no, it's all together now, all this is together, and there is no black. Black, shachar, comes afterwards. אז זה רק צבוע, בעצם אלו תפילין. זה לא צבוע. זה תפילין לפני הצביעה, אבל הן מוכנות. Right. Now there's 2 ways that they put the shin on it. You see on one side there's a shin with 4, and on the other side there's a shin with 3. That's Kabbalistic reasons why they're there like that. On the other hand, there's 2 ways. Sometimes they pull out to get the shin sticking out, and sometimes they push in the other ones to get the shin out. ושניהם בסדר, דרך זו, Doesn't make a דרך זו. difference, yeah. אז מה שאנחנו מחזיקים כאן ביד, כמה זמן לקח לייצר את זה? 6 to 8 weeks. רק על יחידה אחת. Yeah, יחידה אחת. But they do it in order, so they keep doing. ויכול להיות שבתהליך הייצור של זה, ניזוק אחד וניזוק עוד אחד. That's right. כך ויחד עם העבודה והפיקוח והנזק, אז זה בטח מייקר באופן משמעותי. Right. So that is the expensive one. Now, but most of us get tefillin, $200-300. They're called pshutim. Now, what is pshutim? What do they come from? So they're a very simple pair of tefillin. I'm going to show it to you in the white, again, because again, that's how it comes. It starts in the white. Lifnei hatzviyah. So that's how it is. But how does this made? So what they do is... זה מורגש הרבה יותר קל, לא כבד ולא... That's right. Because all it is parchment. They take parchment and they cut it out in such a way, and then they fold it. After they fold it, they take another piece of parchment and they put it together, and then you'll have, as you can see, I can put it together, just a second. מבחינת הלכה גם זה כשר וגם זה כשר. The only difference is, this pair of tefillin is 30 years old and it looks brand new. This could have been a year old and it looks like it's as old as it is no good. וגם מבחינת הלכה, אז יש המלצה בטח לאור שור שהוא יותר מהודר.
זה שאלה אם זה מהודר מצד, the fact that it lasts longer and it stays better. Because the corners, remember, as the corners get rubbed off, it becomes no good. So if how the corners is, there's that, because there's like this dakis and stuff, which some people say is better than gases, except the corners get rubbed off very quickly. So therefore... אף אם יש מעלה באור דק יותר מאור גס, האור דק ברגע שהוא נפגם, התקלקלו התפילין, ובאור גס אפשר כאן עם נייר זכוכית לשפשף ולתקן ולאבד מחדש. אז זה כמו שקונים מכונית, גם המכונית הזו תיסל, תגיע ליעד, וגם המכונית הזו, השאלה היא לכמה זמן ובאיזה נוחיות וכן הלאה. That's correct. אז במידת החשיבות של האדם, כך הוא ישקיע לקנות תפילין מאור גס, או תפילין מאור דק. That's right. And again, as you can see in the Tfilin, over here, they're separate, each one, as it has to be, a totally separate box. פרודות. Yeah, and then put together. אז יש הפרדה מוחלטת בין תא לתא בכל הארבעה, ובתוך כל אחד מהם תהיה מגילה בנפרד. Right. זה של ראש, that's the difference between של ראש and של יד. And if you want, we'll get... זה הפנים של יש 4 פרשיות בפנים. יש כל 4 פרשיות פה, זה 1, 2, 3, 4, כל זה בשל יד, על אור אחד. אז כל 4 קטעים מתוך התורה, זה וידבר השם אל משה קדש לי כל בכור, והיה כי יביאך, שמע ישראל, והיה עם שמוע, כולם על יריעת קלף אחד. אנשים רגילים לקרוא לזה מגילת קלף, אם כי ההגדרה בהלכה קוראים לזה פרשיות, בגלל הפרשיות שבתורה. אז כל זה בצורה של גלי להיכנס באחד. בתא אחד, וזה יהיה מעכשיו התפילין של יד, אותם מניחים על הזרוע כנגד הלב. בתפילין של ראש, זה אותו 4 פרשיות, אבל כל פרשה בקלף שלה. אז מגילת קלף בנפרד. בנפרד, I don't have. אז אותו טקסט רק מחולק ל4 קלפים. And they put it in, again, there's different, רבנו תם, רש"י, סדר הפרשיות יכול להיות הבדלים. זה הבדלים. אבל עם ישראל כולו מניח תפילין מהגישה, שיטה של רש"י, וזה אותו סדר, ללא הבדלי מנהגים, קהילות או עדות, כולם, אצל כולם התפילין יהיו צבועות בשחור, ואצל כולם אותם פרשיות מהתורה בתוך התפילין של יד והתפילין של ראש. ההבדלי מנהגים הם בטח בדברים פחות משמעותיים. אמת. So now, from where comes this the straps. הרצועות. So רצועות come from the same, it's made from the skin of an animal. This is so happens, and so it comes like this. It's a big piece. This is the end of them. So they take it, they then cut it in circles, round and round. It has to be made, you have to have in mind for the tefillin, that it's made for tefillin, and they test it to see that it's strong enough, and then they make it into straps. And they just make it long straps, and these long straps, afterwards they then cut it down as you need it for who it is, bigger or smaller, and so on. לפי המידה. Yeah. עכשיו, אחד הדברים שמהווים תנאי על פי ההלכה, וגם מקשה ומייקר את המחיר, כל מה שמשתמשים בתפילין, על כל חלקיהם צריך להיות מסוג כשר, מן המותר בפיך. בעל חי שאינו ראוי לאכילה על פי התורה, אי אפשר מהאור שלו לעשות תפילין. או צבע שמורכב ממרכיבים שאינם ראויים לאכילה, אי אפשר לצבוע תפילין. אז כך שההקפדה על פי ההלכה שהתפילין יהיו כשרות מתחילה מבחירת האור ועד הצבע והברק שעל הרצועות או על הבתים, הכל צריך להיות... ועוד, how does this close up? You can't just take a thread and close it up. So זה גיד. גם זה חלק מהבהמה. זה חלק מהבהמה. זה גיד. As it יבש,
it becomes that you could separate it and you make it into threads. אז החוטים שבהם תופרים את התפילין לסגור את הבית, זה עשוי מגידים של בעל חי. Right. כך שאם יש לנו את הספר תורה בארון הקודש והתפילין על הראש, יש לנו די הרבה מחיות. מהרפת בתוך בית הכנסת. שניצלנו לקדושה אור של בהמה, במקרה הזה אור של שור, וגם החוטים של התפירה. אז מובן שכאן נדרשת מומחיות רבה, פיקוח על הכשרות והעמידה בכל התנאים והכללים, וכאשר מוסרים תפילין לבדיקה, מה ניתן לבדוק? אי אפשר לבדוק אם יש חור בין הבתים. מה כן ניתן לבדוק? That's okay. So now when you check, so first of all, when you put the parshiot in here, they have to be in all the way in. בתוך עומק הבית עצמו, ושלא יבלטו כלפי חוץ. They can't, לא רק כלפי חוץ, they can't even come into this part. כן, זה צריך להיות מעבר למרפסת הזו. Right. So it has to go all the way in. So sometimes when they put it in and then you close it, it falls down. So that's where they put things in it to hold it up. So you have to check it. Also sometimes it happens that you will see by tefillin and mezuzahs, so by mezuzahs, that they get old and get wet and things happen to them. So they become not kosher. אז עיקר הבדיקה כשמוסרים תפילין לבדיקה זה על הפרשיות ועל הקלף בפנים. And then the outside just to make sure that it's black and stuff. המראה החיצוני. And the threads that they are, that the רצועות, that they're black. After pulling it sometimes they become... אז הרצועות, הצבע השחור על הרצועות תמיד חייב להיות שחור. על התפילין, אם מתקלף, זה די נחשב כשר, אבל אם יש גם בפינות של התפילין, ואז הריבוע כבר לא מדויק, וכאן יש ריבוע בכל חלקי התפילין, בכתר, במרפסת הזו מסביב, ואפילו בתפרים, גם צריך להיות בצורה מרובעת. ואלו דברים שתמיד אפשר לבדוק ולוודא, אבל עיקר מלאכת הבדיקה מתייחסת באמת לקלפים שבתוך התפילין, שזה בדיקה זהה ודומה לבדיקת המזוזות. אז אולי בשבוע הבא נקדיש את התוכנית שלנו לנושא של בדיקת המזוזות, וזה ילמד אותנו גם על בדיקת הקלפים והפרשיות שבתפילין. בינתיים, בעניין של תפילין, באמת רוב מניחי התפילין משתמשים בסוג הזול יותר, שהוא עשוי רק מקלף. זה אמת. וזה כנראה בגלל המחיר. אבל אם מישהו בא להתייעץ מה כדאי, אז מה מציעים לו? So the way I say it, it's like you're buying a house. Do you buy the cheapest house so that it'll fall down in 5 years? Or do you buy a house that's going to hold up? So the same thing with your tefillin. Do you buy something that's going to last 40, 50, 100 years with no problem? Or you're going to buy that every so often, every time you pull your shirt down and something, you can make a... אז דבר ראשון, ניקח את הדברים כתזכורת, האם יש לנו תפילין? אחר כך, האם התפילין במצב כשר? כמה זמן עבר מאז שבדקו את התפילין? ודבר נוסף, ולא פחות חשוב, האם אנחנו משתמשים בתפילין? אנחנו מתבטאים ואומרים בעברית להניח תפילין, אבל הכוונה להניח על היד ועל הראש, לא להניח בארון. אז אנחנו ראוי שנשתמש בתפילין באופן יומיומי, אבל גם מי שלא יוצא לו להניח יום-יום, עליו לדעת כי כל יום בפני עצמו. העובדה שאתמול החסרתי או דילגתי, אין לה שום השלכות על היום. אם אתמול מיהרתי לעבודה ולא אכלתי ארוחת בוקר, היום עדיין כן אוכל ארוחת בוקר. אז תפילין זו מצווה יומיומית, וכל יום חשובה בפני עצמה. גם מי שלא מתפלל לתפילת הבוקר מניח תפילין, אומר שמע ישראל וחולץ את התפילין. וכך שיותר 5 דקות מספיק מעל ומעבר לקיים מצוות תפילין, אשר עומדת בחשיבותה כזהה לכל המצוות, והסגולה שבה, כפי שהתורה מבטיחה, מאוד מאוד משמעותית, ולכן רואים בדור שלנו הרבה
ובעצם זה התחיל כבר במלחמת ששת הימים, הרבה שהתחילו להניח תפילין בגלל המודעות של מצווה, השלכות של מצוות תפילין עליי באופן אישי ועל עם ישראל ובפרט בארץ ישראל. זה אחד המבצעים שהרבי הכריז עליהם, מבצע תפילין, כאחת המצוות לתת להם עדיפות מיוחדת גם מי שנמצא בשלב של מתחיל או מתעניין. אז כדאי להניח תפילין בכל יום חול, מלבד שבת. כמובן שבת וחג לא מניחים תפילין, ועל זה אולי נשוחח בהזדמנות אחרת מדוע. אז זה הזמן באמת לוודא, עכשיו שאנחנו מבינים מה כרוך בזה, האם יש לי תפילין כשרות, והאם הילדים, הנכדים, יראו אצלי תפילין לפני שהם יגיעו לגיל בר מצווה, ואז יאמרו להם שכל יהודי יש לו תפילין. עלולים הם לשאול, לא ראיתי זאת מעולם. זה חלק מהחינוך, להראות וללמד. יש לנו תפילין, ואני מקווה שעם התוכנית שלך, רבי ירמוש, יש לנו עכשיו מה להסביר לילדים, גם מלבד זה תפילין, להסביר להם מה כרוך ומה עומד מאחורי הקובייה של התפילין שאנחנו מחזיקים בארון ומניחים על היד ועל הראש. תודה לך, היה מאוד מעניין והרבה אינפורמציה שאנשים בדרך כלל לא נתקלים בה. ושבוע הבא, בהסכמתך, נשוחח על המזוזות. תודה לכם, שלהשתמע, להתראות בשבוע הבא.